זה היום בדיוק מציינים 19 שנים לעזיבת בתי הכנסת בגוש קטיף לאחר ביצוע תוכנית ההתנתקות שהוביל אריאל שרון. מצטרפים אלינו שלמה וסרטייל, מנהל מוזיאון גוש קטיף ומפונה גוש קטיף בעצמו, ועורך הדין גלעד קורינלדי, בכוחם של נציגי בתי הכנסת. שלום לכם. שלום ובוקר טוב. בוקר טוב, טל. כן, הזמן קצר אחרי ביצוע תוכנית ההתנתקות, הריסת בתי הכנסת על ידי הערבים שנכנסו למקום. אם לרגע היה למישהו אז, הייתה קיימת אותה אשליה שהם התייחסו בכבוד למקום דתי, האשליה הזאת התנפצה מהר מאוד, ואולי סימנה מה שצפוי לנו בהמשך, והנה אנחנו עכשיו 19 שנה אחרי. כן, גלעד, רוצה להתייחס לדברים? כן, בהחלט. האמת היא שבאמת, אולי נזכיר לצופים בבית, או לצופים הצעירים, שלפני 19 שנה ממשלת ישראל החליטה, במסגרת תוכנית ההתנתקות, גם להרוס את בתי הכנסת, החלטה נוראית שלא הייתה כמוה בתולדות ישראל, ובעצם לאחר מאבק ממושך שהיו שותפים לו אנשים רבים וטובים, בסופו של יום נמנע התקדים, ההיסטוריה הזה, שבו חיילי צהל יהודים פוגעים במקדשי מעט. זה ככה למען ההיסטוריה, שאנשים ידעו על מה אנחנו מדברים. מעבר לזה, טל, אני רוצה לומר, אני עומד איתי פה ידידינו שלמה וסרטייל, מנהל מוזיאון גוש קטיף, שהשקיע בבתי כנסיות האלה, התפלל בהם, בני קהילתו התפללה, וצריך להבין שבתי הכנסת בגוש קטיף, כמו בכל מקום בעולם, הם סמל, סמל לקיום היהודי, פס הקול של הקיום היהודי, ומה שהאויבים שלנו רצו לעשות אז, היום אנחנו מבינים את זה הרבה יותר טוב, לפגוע בנו פיזית, אבל לא רק פיזית, לפגוע ברוח, במרכזי הקהילות, ובליבם שהיו בתי הכנסת. כן, ברור. מלחמת דת, פשוטו כמשמעו. אז שלמה, בוא נעבור אליך. אתה מנהל מוזיאון גוש קטיף כיום, אבל גם מפונה בגוש קטיף אז, ומגיעות כל הזמן תמונות של הלוחמים הגיבורים שלנו בעומק הרצועה, גם באזורים בהם היו ממוקמים בתי הכנסת המקסימים של תושבי גוש קטיף. וכשאתה רואה את התמונות האלה על האתרים, על איך שהם נראים היום, לצד לוחמי צהל, מה זה גורם לך לחשוב? תראי, קודם כל לגבי בתי הכנסת, אני רוצה לראות כאן את התמונה, את התמונה של בתי הכנסת שהיו בגוש קטיף. כן. כ-32 בתי כנסת היו יפהפיים בגוש קטיף, שנבנו ברובם על ידי ממונם של אותם חברים, אותם חברים שהתפללו שם. כשגלעד אומר שם, ששם התפללנו, אז קרוב לשנות דור אנחנו מתפללים 3 פעמים ביום בבית הכנסת, שם מתכנסת כל הקהילה, כל החוויות השמחות, ולא עלינו גם החוויות הפחות שמחות, הכל עובר דרך בתי הכנסת. כן. כשדובר לרוס את בתי הכנסת, הדבר המזעזע הזה פשוט לא נתפס. לא נתפס. אנחנו מכירים את 1,500 בתי הכנסת שנשרפו בליל הבדולח. הנה עוד חודשיים זה קורה. אנחנו מציינים את התאריך. ופתאום אנחנו אומרים, אנחנו נהרוס את בתי הכנסת שלנו. איפה נשמע דבר כזה? איפה נשמע דבר כזה? חטא באלול נקבע כיום שבו אנחנו בעצם מציינים את חורבן בתי הכנסת. ואכן אתמול אנחנו התכנסנו מגורשי גוש קטיף ואוהדים. כן. באזור כיסופים, ושם ערכנו תפילה עם חלק מהחברים גם צמים, עם קריאה ועם קריאת התורה של יום צום. טוב, זה יום שאנחנו לא יכולים לעבור עליו לסדר היום. זה כן. בתי הכנסת, המקום הכי הכי שהיו לנו בבית הכנסת. ושלמה, אני רוצה בכל זאת לשאול אותך שוב את אותה שאלה ששאלתי קודם, מה עובר לך בראש כשאתה רואה את הלוחמים שלנו נמצאים באותם אתרים, סמוך מאוד לאותם בתי כנסת שהוחרבו על ידי ההמון הערבי לפני כ-19 שנה, והנה, הלוחמים שלנו כבר שם. תראי, בני חיים היה שם 220 יום,
היה קרוב, איך הוא אומר, קרוב לבית. הוא היה יותר קרוב לבית הכנסת, שהמנורה הזאת שאנחנו רואים כאן נמצאת לידינו, הייתה לבית הכנסת בנצרים. בחנוכה האחרון המוזיאון הוציא את החנוכיה, את המנורה הזאת, ונר ראשון הודלק על ידי המגד איתמר איתם. יפה, בנצרים, הבן של אפי. במקום, כן. יש לנו כאן מוצגים רבים שהם מאוד חשובים לנו כאן להראות מה הם היו כאן המוצגים שהיו בבתי הכנסת, כמו ספרי התורה שם. כן, הצלם עכשיו מפנה את המצלמה, כן. ואנחנו רואים, הנה, בספר התורה מבית הכנסת, דיברת גם על המנורה שבה הודלקו הנרות בחנוכה בשנה שעברה. מוזיאון גוש קטיף שמומלץ מאוד לבוא לבקר בו ולהיזכר במה שקרה כאן לא כל כך מזמן, לפני 19 שנה, והמחיר הכבד שאנחנו משלמים עליו גם כיום. משפט שלך, גלעד, לסיכום. רק לפני, אני רוצה להציג כאן, להראות לך את הספר, כן. שגלעד הוציא משפט נעילה. הספר הזה באמת יישר כוח לו, כי הוא באמת נותן את כל החוויה העצובה, כל המאבק שהיה, אבל אתה תגיד את זה. כן, אז משפט שלך, גלעד, כי אנחנו חייבים לסיים. כן, אני רוצה להתחבר, עבורי כל חייל שנלחם על עזה ועל עם ישראל, הוא סוג של חתיכה מבית הכנסת, כי בתי הכנסת, הם, כמו שאמרתי, הם הלב והכתר של הקיום היהודי, והחיילים האלה נלחמים על הרוח, על הרוח של עם ישראל, ובכל יהודי יש בית כנסת, ואין דבר יותר יהודי מבית כנסת. אנחנו נמצאים חודש אלול, הרוח שייכת לכולם, כל שבטי ישראל. לחלוטין, ואנחנו מצטרפים גם לדברים האלה. שלום מבשרתי על מנהל מוזיאון גוש קטיף, עורך הדין גלעד קורינלדי, בא כוחם שנציגי בתי הכנסת. תודה, תודה רבה לכם. תודה.